היי, אני טוטי ניניו, וזו השכונה שבה גדלתי באשדוד. זה הבית. אומייגאד, זה פה. כן. אדיר. והשכנה למעלה, ממש גדלתי אצלה. הייתה לילדה בגילי ועוד שני ילדים גדולים, ואני ואחותי כל הזמן היינו למעלה, אצלה. פשוט שתה על הבית, ממש כיף, היא הייתה תופרת וכזה, היה ממש כיף. אתם עוד בקשר? לא, האמת שלא. עם הבת שלה? לא, כי אני לא למדתי באשדוד. אוקיי. אז בסופו של דבר פשוט ניתקתי קשר עם המון אנשים. אז גם עברנו דירה באיזשהו שלב, אתה יודע. שלום. אמרתי, אם את לא זוכרת, אני אישה את כל המה. אני לא אזכור אותך. אני כל הזמן בקשר עם אמא. באמת? כן. איך זה היה פתאום? שמעת על כל הסדרות שהיא עושה, על כל הפרסום? כן, שמעתי, ואני גם רואה לפעמים. מה את חושבת על זה? כל הכבוד. זה בזכות השיעורים שהיו לכם באשדוד. כן, זהו, זה בדיוק באתי. שגם היא למדה שם. שהיינו עושים, כן, למדנו משחק פה באשדוד. יש לנו גם דשא מאחורי הבית, אז כל יום בשעה 4 אחרי העבודה שמים לנו סדין ויושבים כל הילדים. את זוכרת את זה? כן, בטח. אז זה אבל כאילו מספרת בתלת לאט כזה. כן, חלק מהם משחקים בכדור, כל הזמן. אני רואה שאם את מכינה אוכל, את היית גם, טוטי גם הייתה אוכלת אצלך? אהבו את האוכל שלי. פעם הייתי עושה לי חמים, היום כבר לא. אז היה קבוע, הייתי מורידה להם לחם אחד כל יום שישי. נכון. והם היו מחכים ללחם הטעים הזה. נכון. הייתי מכינה 4 לחמים והייתי מחלקת אותם. טוב, אז אנחנו נמשיך. כן. וואי, תודה רבה. יופי, היה כיף. ממש כיף לראות אותך. טוב, ותעדכני אותי אם אני מוצאת. כן, אם אני מוצאת, אני אעדכן אותך. תודה רבה. יופי, ביי. עדי, ביי, בהצלחה. ביי בינתיים. אגב, עכשיו אני מסתכלת, ואני רואה שזה העץ. מה? זה? כן. העץ, לא זה, זה שמאחורה. אוקיי, מה כן. היה בו? אוקיי, אז זה היה עץ, הוא היה הרבה יותר גדול. ויכולנו ממש להיכנס בפנים. עכשיו, ממש נכנסנו בפנים, שם, שמנו שם כזה משחקי קופסה, אוכל, קריות, כאילו, עשינו שם ממש בית, זה היה ממש נחמד. באמת שגם עכשיו הוא כזה מזמין יחסית, אם הוא היה טיפה יותר טוב. נכון, אפשר עדיין להיכנס. בקיצור, אז היו הרבה דרמות של ילדים קטנים. הייתי ילדה גם מאוד... זה לא סתם שאני משחקת טומבוי הרבה פעמים, כי באמת בתור ילדה הייתי קצת טומבוי. אוקיי. אז אכלתי להיות מאוד קשוחה גם, הייתי הולכת מכות גם, כן. לא, הייתי הולכת בעיקר עם בנים, האמת, לא עם בנות, לא שהייתי מרביצה לבנות, אבל הייתי אוהבת כאילו... היה לי קשה שבנים, ילדים בגיל קטן הם מאוד... מי שגבר הוא גבר, ומי שאישה היא אישה. אני חושב שתמיד היה, זה נורא עצבן אותי. אז הייתי מנסה את מזלי בקרבות עם בנים, אבל זה... לא צלח. לא, מן סתם שזה לא עבד. גם אני הייתי חלק מקבוצה שעשינו חרם על ילדה חדשה, שהגיעה לכיתה ג' אם אני לא טועה. ופשוט הייתה טרף קל. אתה מחפש אקשן, מחפש דרמות. כי יש לך כוח, זה מאוד פשוט. אז היינו 3 בנות, והחלטנו שאנחנו לא מדברות איתה. וזה מה שהיה, אף אחד מהכיתה לא דיבר איתה. זאת הייתה הכיתה, פה גדלתי, פה למדתי. איפה ישבת? אני לא זוכרת, אני חושבת שתמיד... התחלף? כן, אבל רוב הזמן גם מאחורה. המקובלים. מה זה? המקובלים כזה, כן. הייתי בת 12, הייתי כיתה ו', ואבא שלי נפטר, ומן סתם שלא הגעתי לבית ספר תקופה. וכשחזרתי, אז הייתי מאוהבת באחד הילדים בכיתה, ואני זוכרת שרק חשבתי על זה שאני אגיע לכיתה, וש... הוא יהיה נורא נחמד עליי, ואם הוא חושב עליי, ואם הוא מרחם עליי, ו... זה די ריגש אותי. אחרי שאתה מפסיק להיות עצוב, וילדים קטנים זה עובר להם יחסית יותר מהר, אני חושבת. אז...
פשוט זה היה איזה תשומת לב שדי נהניתי ממנה, אבל... עד שהתגברת על זה לגמרי. כן, וגם בסופו של דבר, אתה חוזר ללימודים, זה עובר, אבל בחודש הראשון אני זוכרת שהיה איזשהו יחס שונה כלפיי מהמורים, מהילדים, בעיקר מבוכה. איפה אנחנו נמצאים עכשיו? אנחנו נמצאים בבית יד לבנים, באשדוד. שמה זה בעצם? יש פה כל מיני חוגים, בלט, מחולם, מחול עממי. אני, מה שעשיתי זה לרקוד, אז רקעתי בלט תקופה מאוד ארוכה, ואז מחול עממי, משהו כזה. זהו, לא הייתי כל כך טובה. כפי שציינתי, זו הטראומה שלי. הרקעתי בלט משהו כמו 5 שנים, בתור ילדה קטנה. מה שהיה, זה שתמיד מאוד אהבתי לשחק, תמיד הייתי מאוד שטותניקית. והמורות כל הזמן אמרו לי, אני לא מבינה מה את עושה פה, אני לא מבינה מה את עושה פה, תלכי לתיאטרון, תלכי לתיאטרון. ככה אמרות לי. הייתי לא מפסיקה לדבר, ומשהו היה לא נוח לי, אז ישר הייתי פותחת את הפה, ומנסה לעשות מזה, מהלחץ, מנסה לעשות, זה משהו שאני עדיין עושה. מהלחץ אני מדברת יותר. היו חלוקת תפקידים למופע סיום, ואני לא קיבלתי שום תפקיד, אחותי קיבלה תפקיד, היא הייתה באמת מדהימה, ואחת הבנות מהכיתה באה ואמרה לי, למה את כזאת גרועה ואחותך כזאת טובה? ואני חושבת, בדיוק בניסוח הזה, למה את כזאת גרועה ואחותך כזאת טובה? ואני, גם ככה זה היה נושא נורא רגיש ומאוד לא בטוח אצלי. אז זה נורא העליב אותי. התקשרתי לאבא שלי שיבוא לקחת אותי ובכיתי בטירוף. ואז הוא אמר לי, מה שיחרת בכלל? את בכלל, את רוצה להיות שחקנית? לא, את רוצה להיות במשחק. אז למה את צריכה בכלל להיות רקדנית בלט? תלכי, תלמדי להיות שחקנית. תלמדי משחק. אתה יודע, מאוד חיזק את המקום הזה. המשכתי לרקוד פשוט במחול עממי כזה, משהו יותר פשוט, שפחות דורש איזושהי משמעת שלא יכולתי לתת אותה. ויום אחד יצאתי משיעור, עברתי פה, וראיתי אודישנים לבית ספר למשחק. זה היה יצירתי, התחלתי ללמוד שם, אני חושבת, בכיתה ז', והייתי שם משהו כמו 3 שנים. פשוט עשה לי מדהים. התחלתי ילדה שלא הולך לה, לא בבלט, לא במחול. הייתי נורא... הביטחון עצמי שלי לא היה כל כך בשמיים, כי זה באמת הוריד לי קצת את התחושה. אבל עברת לבית ספר שלם שעוסק רק בזה, בתל מעלין. עברתי בסופו של דבר לבית ספר שלם שעוסק רק בזה, בתל מעלין. אני חושבת שיצירתי זה משהו שמאוד בנה לי את הביטחון שאני באמת יכולה לעשות את זה. מעבר למופע סיום בכיתה ו', אני מדברת איתך על ילדה בוגרת שמקבלת הזדמנות לעמוד על במה והמון המון חיזוקים. בסוף של דבר הגעתי לתל מעלין. שם הכרת את אוריה וג'וי? את אוריה וג'וי, נכון. אנחנו החברים הכי טובים. אוריה עכשיו הוא אח שלי. ואתם באותה סדרה ביחד, אז בכלל, כאילו. כן, כן, כן. אז זה מדהים, זה מעניין איך הדברים מתגלגלים. אני לא יודעת למה לייחס את זה, אבל מרגיש לי שהכל כזה קרה כמו שהיה צריך לקרות, כן. אז תותי, איך את מסכמת את החזרה לילדות ולשכונה שגדלת בה? האמת שאני קצת מופתעת מכמה זה ריגש אותי. פשוט דברים שאני יודעת שאני זוכרת, סיפורים שאני... יש לי אותם בראש, אבל ואנשים. פתאום... ואנשים. כן, אבל פתאום להגיע ולראות איכשהו יצא באמת שכל פעם שהגענו למקום, אז צץ מישהו מהעבר שיכולנו... לאמת איתו דברים, שזה מדהים. האמת שזה קצת העציב אותי, אני חייבת להגיד. העציב ושמח כזה, לראות איך המערכת התפתח. כן, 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 כן. שבאתי גם ממקום טוב. פתאום השכונה נראית לי מדהימה, והבית ספר היה מדהים ויפהפה, ואני שמחה של המקומות שבהם גדלתי. אז נגיד אם רחלי הייתה גודלת פה, הייתה בדיוק כמו סדרה, או שאפילו טיפה... הייתה הופכת לטוטי כזה? אני חושבת שאולי כן. כי אני רואה המון דברים ברחלי שאני בתור ילדה קטנה יכולה להזדהות איתם. אז יכול להיות שבאמת אם הייתה לא גדלה בשכונת מצוקה, אולי
הופכות להיות משהו מאוד דומה, לא יודעת. אולי גם יקרו דברים בעונה השנייה. לך תדע. אז שיצפו. צפוי, יהיה מדהים. אז בזה ניפרד, ביי ביי. ביי.